עוד שבישראל הטמפרטורות היו בסוף מרץ קרות הרבה מהרגיל, באנטארקטיקה תמונת המצב שונה לגמרי, זה גרם גם להתנתקות קרחון ששטחו גדול מניו יורק, וזה כמובן גם ישפיע לטווח הארוך על כולנו. מצטרף אלינו הפרופסור קולין פרייס, ראש מרכז האקלים, אוניברסיטת תל אביב. שלום, בוקר טוב. שלום, בוקר טוב. טוב, פרופסור פרייס, זאת לא פעם ראשונה שאנחנו מדברים איתך על התנתקות קרחון באנטארקטיקה. כמה משמעותי האירוע הזה? זה מאוד משמעותי. זה קורה גם באופן טבעי. מה שקורה שיש קרחונים מעל היבשות שהם גולשים לכיוון הים, שמגיעים לים, הם מתחילים לצוף מעל הים, קוראים זה מדף קרח, שמתחת למדף יש מי ים, ובאופן טבעי זה נשבר בקצוות של הקרחונים וזה נכנס לים, אבל פה ראינו התמוטטות ממש בתוך כמה שבועות של כל המדף קרח, ובשנים האחרונות יש עלייה בתדירות של האירועים כאלה, וחושבים שזה קשור להתחממות כדור הארץ, יש גם המים יותר חמים, גם האוויר יותר חם, היה איזה גל חום עכשיו, שהם טוענים שהיה 40 מעלות מעל הממוצע, לא 40 מעלות. השינוי זה פלוס 40 מעלות, ממינוס 50 למינוס 10, זה עדיין מתחת לאפס, אבל משהו די נדיר, הגל חום שהיה שם באנטארקטיקה. כן, טוב, אז בוא נדבר באמת על ההשלכות, גם הקצרות וגם ארוכות הטווח, כמה אנחנו צריכים להיבהל מהתנתקות המדף הזה ומהעלייה המשמעותית בטמפרטורות באנטארקטיקה. זה אומר שאם שחשבנו שהם יוצפו בעוד כמה עשרות שנים, יוצפו מהר מהצפוי, זה אומר שגובה הים יעלה משמעותית בעולם כולו? לא באופן ישיר מהמדף קרח. המדף קרח צף בתוך הים, וכמו הקוביות קרח בתוך השתייה שלנו, אם זה קרח או מים, אז השתייה נשאר באותו גובה, אז זה לא ישפיע על מפלס הים, אבל המדף קרח זה סוג של ברייקס, הם שמים בלמים לקרחונים מיבשות לגלוש לתוך הים, אז ככל שיש פחות מדפי קרח, זה כאילו אנחנו גורמים להאצה של הקרח שכן על היבשה להיכנס לים, וזה באמת משפיע על מפלס הים. אז השבירה של המדף קרח, המשמעות העיקרית שזה זה חושף את האזור הרבה יותר כהה של הים, אתם יודעים שטסים מעל הים במטוס, זה כמעט שחור, אפשר לראות גם בתמונות פה, אז ככל שיותר כהה הוא בולה יותר אנרגיה מהשמש, וזה מחמם עוד את המים, גורם לו עוד המסע, וזה איזשהו מחזור שמאיץ את עצמו, וגם את החימום של האזור. אז כמה צריך לדאוג מהאיבנט הזה? רוצים לדאוג באופן כללי על כל הנושא של התחממות כדור הארץ, מה שאנחנו רואים בכתבים, גם בארטיק, בקוטב הצפוני וגם בקוטב הדרומי באנטארקטיקה, זה סימנים שמשהו באמת קורה, ושם אנחנו רואים הגברה אולי פי 2, פי 3, ממה שקורה בכל כדור הארץ, ולכן זה באמת דאגה גלובלית, לא ספציפית האירוע הזה של המדף קרח, אבל זה באמת סימנים שמשהו באמת קורה, כן. וחייבים לעצור את התהליך הזה, מפני שהתחזיות שאולי עלייה של מפלס הים כתוצאה מהמסע של הקרחונים של מטר אחד עד סוף המאה, לא נשמע הרבה, אבל אם נסתכל למצרים, היום יש יותר משישה מיליון אנשים שגרים בגובה של מטר אחד מעל מפלס הים. אז זה לא יקרה מהיום למחר, רוצים לפנות אותם, למצוא בתים, פרנסה חדשה. זו סכנה למיליוני אנשים ברחבי העולם. נכון. מדהיג מאוד, פרופסור קולין פרייס, תודה שהסברת לנו ככה על קצה המזלג, על המשמעויות, תודה רבה. בבקשה, יום טוב.